אני מובילה הקמה של גן בבית ספר דמוקרטי שפתח בשנה הקרובה בתל אביב, קוראים לו קהילה. אני יזמית, יש לי רקע ביזמות, אני עובדת בתחום העסקי, הקמתי אתר בשכונת הדיבוק ואני אימא לשלושה ילדים. ההתחלה של ההקמה של גן בבית ספר קהילה הייתה במאה השנה שעברה, הייתי על פרשת דרכים מקצועית. אני חיפשתי מקום לעבוד בו וגם משהו לעשות איזושהי עשייה חברתית, והפלא ופלא הגעתי לסינקופה שחיברה את שניהם, והייתי בעצם הצטרפתי לג'וב קלאב עם ההקמה שלו. היה לי קושי כי כל מיני תפקידים שהתאימו לי מבחינת ההכשרה שלי היו תובענים, לא התאימו למצב שלי כאימא לילדים קטנים, וגם המון דברים מסחריים הרגשתי שאין בהם די משמעות. גם התמחיתי בתחום המסחר האלקטרוני שהיה אז תחום שרק עכשיו התחיל להתאושש, והלכתי ליום פתוח בבית ספר הפתוח הדמוקרטי ביפו בשביל הבן שלי שעלה אז לגן חובה, והמנהל של הבית הספר הציג את תפיסת עולם וישבתי, אני שומעת ואני אומרת אבל ככה זה צריך להיות, ואני יוצאת, ואז המנהל אומר שיש 90 פונים מדי שנה ויש מקום רק כ-30, ואז אני אומרת לבן זוג שלי, טוב, אז צריך להקים בית ספר. זה היה מין משהו כזה, חוויה כזאת שקורית ככה, משהו שגדול עליך, שנופל עליך. ובג'וב קלאב, אז במשך שלושה שבועות ניסיתי להבין מה זה אומר, אין לי שום רקע בחינוך, יש לי רקע במנהל עסקים ובצילום. בית ספר נשמע כמו משהו נורא נורא מקצועי כזה של איזה מסלול פדגוגי. ואז אני ביררתי מה זה אומר מבחינת ידע, מבחינת ניסיון, מבחינת יכולות. ביררתי עם הבן זוג שלי שהוא מוכן לזה שאני, כמה זמן צריך, הבנתי שזה יהיה לספטמבר הזה. ביררתי עם הבן זוג שכלכלית אנחנו יכולים לעמוד בזה, שאני לא אביא הכנסות בשנה וחצי. ביררתי עם עצמי שאני מוכנה לעמוד מאחורי הטייטל של מנהלת בית ספר, שעד היום אני מנסה, נושמת עמוק כשאני אומרת את זה. ואז בג'וב קלאב היה משהו נורא משמעותי בשבילי עם הקבוצה, שזה היה נראה לי נורא לא נחשב כזה, חינוך זה מין משהו כזה של תמורות, זה לא איזה מגזר כזה נורא נחשב, ואני מנהלת אלף וזה, אבל הלב שלי היה שם. ואז מהקבוצה בג'וב קלאב קיבלתי העצמה, זה ממש מילה מתאימה, זאת אומרת הייתה תחושה נורא חזקה מהאנשים סביבי של go for it, זה באמת מה שאת רוצה, הלכי אחרי הלב שלך. וזה היה ממש מין תחושה כזאת שיצאתי מהפגישת ג'וקלב הזאת, דיוושתי לי באופניים בביתה ואמרתי אוקיי, הנה היום הראשון בשארית חיי, זאת אומרת מין משהו של נורא נורא משמעותי של התחלה. ואני יכולה להגיד היום, שזה שנה וחצי מאז, שזה הדבר הכי משמעותי שעשיתי בחיים, ושהוא ממזג בתוכו גם משהו מבחינה מקצועית ותעסוקתית שמביא את כל הצדדים שלי, וגם מבחינה אישית משהו, תהליך מאוד משמעותי שעברתי, וגם אני חושבת שיש פה משהו חברתי בעיניי שאולי יעשה לכמה מאות ילדים משהו מאוד אחר בחיים שלהם. אני אגיד שתי מילים על בית ספר דמוקרטי, ואני ממש אתאפק להגיד רק שתי מילים, כי אני יכולה לדבר על זה 15 שעות. הרעיון הוא בית ספר ש... זאת אומרת, הרעיון של זכויות האדם וכבוד האדם זה עומד בראשו, ואין איזושהי חתיכת ידע שיותר חשובה מזה, ובגללה מותר או צריך ורצוי לפגוע בכבוד של ילד. איך התחלתי? התחלתי בחודשיים, למדתי מה זה אומר. הלכתי לבתי ספר, למדתי מה כן ומה לא, למדתי הרבה על הקמות. זה נורא מורכב גם כי בעצם בית ספר דמוקרטי, זאת אומרת זאת קהילה דמוקרטית, אבל איך בונים משהו דמוקרטי? זאת אומרת, תחשבו על זה במדינות, אז יש תמיד איזושהי ממשלת מעבר, ולקח לי זמן להבין שההקמה לא יכולה להיות דמוקרטית למשל.
ואחר כך הבנתי שאני חייבת להגדיר מה הדבר הזה שאנחנו מקימים, כי למשל היו כל מיני מקומות שבהם נאספו כל מיני הורים שמעשו במערכת הקיימת וחברו ביחד, וביניהם היו כאלה שבאמת האמינו ברעיונות האלה, ואחרים שרצו בעצם איזה סוג של בית ספר למצוינות כזה, עם בית ספר פרטי, מורים שישלמו יותר ויביאו את המורים המובחרים, שזה בסדר גמור. רק זה לא מה שאני מתכוונת אליו, ומבחינתי זו החמצה מאוד גדולה אם זה מה שיקרה. ולמדתי תהליכים של הקמות, ובניתי בעיניי איזשהו רעיון של הקמה, איך אני חושבת שהיא צריכה להיות. ואז שמתי מודעה באינטרנט, והתקבצו ובאו אנשים מכל הארץ, ממש, זאת אומרת, יש מישהי בירושלים, מישהי מקריית מלאכי. המודעה פנתה גם להורים וגם לאנשי צוות. הורים הגיעו מעט ובדרך כלל עזבו אחרי זמן. הורים שנשארו, כמעט כולם, זה הורים שבאיזשהו שלב מצאו את זה כאפשרות גם תעסוקתית בשבילהם, כאנשים בצוות, כי אנחנו בחינוך הדמוקרטי מאמינים ש... תעודת הוראה, מתאם בין תעודת הוראה לבין מה שאנחנו חושבים שאיש חינוך צריך לעשות הוא נמוך. זה בסדר גם אם יש אנשים שיש להם תעודת הוראה, אבל זה לא שם אותם במקום יותר טוב בינינו כמחנכים וכמורים. זה שהיוזמה הזאת קמה כתוצאה ממודעה באינטרנט מאוד מקרינה על הקבוצה הזאת ועל ההקמה. בתי ספר אחרים, דמוקרטים ואחרים, בדרך כלל התקצפה איזושהי קבוצת הורים, בדרך כלל סביב ילדים באזור מסוים או גיל מסוים, ואמרו בואו ניצור מקום אחר עבור הילדים שלנו, שזה חשוב ומשמעותי בעיניי כשלעצמו. אבל פה באו אנשים סביב הרעיון, ואז באמת הם באו מחתך גילאים נורא רחב. יש לנו מישהי בת 24 ומישהי שעכשיו הפכה להיות סבתא לנכד שני. אנשים מתחום נורא גדול של תחומי דת, כאמור, מאזורים גיאוגרפיים שונים, קבוצה נורא הטרוגנית. וגם האינטרנט ככלי, זאת אומרת, כל העבודה שלנו היא באימייל, הרבה דברים למדתי מאהוד ומסינקופה מבחינת איך מקיימים קבוצה, זאת אומרת, היינו צריכים ליצור משהו עם הרבה מאוד מחויבות סביב אנשים שאין להם שום דבר, זאת אומרת, דיברה פה קודם מיכל על אנשים בכיכר, אז אנחנו היינו צריכים ליצור את הכיכר הזאת באינטרנט, אז קודם כל נוצרה קבוצה שנפגשת פעם בשבוע פיזית, אבל אחר כך פתחנו פורום ועבודה באימייל, וגם מבחינתי, וזה הבנתי נורא מהר, אני צריכה להיות מאוד מאוד ברורה עם הדרישות. זאת אומרת, אני הגדרתי שיש הכשרה ושהיא ממושכת, ושיהיה תהליך של מיון בסופה לגבי מי יהיה בצוות, ושחייבים לבוא כל שבוע, ושצריך להשלים, לא הייתי בפגישה, כל מיני כללים כאלה שיהפכו את זה למשהו מחויב, כי כשאתה עובד על משהו כזה ואין בו גם כסף ואין בו חוזה, אז זה נורא קל שזה יהפוך להיות דיפוזי. התחילו להתקבץ אנשים מחודש מאי שעבר, פעם בשבוע. היו כאלה שבאו למפגש והלכו, והיו כאלה שבאו שלושה חודשים והלכו, ויש אנשים שאנחנו עושים את הדרך כבר זה שנה וחצי. בספטמבר החלטנו לסגור את הקבוצה, זה היה משהו נורא חשוב כדי לייצב אותה ולהתחיל גם לאפשר לאנשים ליצור יחסים אחד עם השני, כי כשהקבוצה היא קבוצת רכבת כזאת, אז זה מקשה על הדברים היותר דינמיים להיווצר. זאת הייתה עדיין החלטה שלי בנקודה הזאת. בחודשים הראשונים בעצם זה היה מין סיטואציה כזאת שבה אני מגדירה את הכללים שיוצרים את הקבוצה, ואני החלטתי לפנות לגוף שנקרא מכון לחינוך דמוקרטי לעשות הכשרה עם מי שליווה את זה יעקב הכט, מי שעומד בראש המכון והקים את הספר הדמוקרטי שם בחדרה, ואנחנו פתחנו את הקבוצה עוד פעמיים. זאת אומרת, יש הרבה, זה הרבה מאוד כוח לסגור את הקבוצה, זה מאפשר להרבה מאוד דברים חזקים לקרות כדי לאפשר לקבוצה באמת להתנהל את הקבוצה, ויש גם הרבה מאוד כוח בלפתוח קבוצה ולאפשר לדם חדש להיכנס. האנשים בעצם נדרשו, תחשבו על רמה, על מידת ההפתקה. זאת אומרת, בוא נגיד שאני כאימא, אני אימא, בניתי את הבית ספר הזה בשביל הבן שלי, אבל זה גם מקום, זה מקום בשבילי, מקום עבודה בשבילי. אבל אנשים שמגיעים כהורים, אז בסדר, אז הם משקיעים הרבה במיוחד בשביל
הרווחה הנפשית של הילדים שלהם. אבל אנשים שבאו להיות אנשי צוות, בעצם פועלים שנה וחצי, זאת אומרת, מצד, גם לומדים פעם בשבוע 5 שעות, גם עושים סטאז', זה גם היה דרישה מקדמית, מי שרוצה להיות בצוות בית הספר, חייב לעשות סטאז' יום בשבוע בבית ספר דמוקרטי, וכן, וגם מקימים את בית הספר בפועל. אנחנו חשבנו שאנחנו נתחיל את זה, וההורים בתל אביב ישמעו את השמועה, ויבואו ויעזרו להקים את המקום המדהים הזה בשביל הילדים שלהם, וההורים בתל אביב עומדים ומסתכלים ואומרים, נו, מצאתי כבר מבנה, מה עם תרומות? אולי כדי שתפנו לככה וככה. זאת אומרת, וזה עומסים אדירים על אנשים שגם בהרבה מקרים צריכים בינתיים גם להביא לחם הביתה, זאת אומרת, לעבוד איפשהו. וזה מאמץ נורא נורא גדול, אבל מצד שני, זו חוויה מדהימה בשביל אנשים. זאת אומרת, יש בקבוצה שלנו אנשים שעובדים עם ילדים 10 ו-20 שנה, ואחרים, כמו דני, שהגיעו בכלל מהייטק, אבל זה לבנות את המקום שלך, ואנחנו טובים אותו ביחד. זאת אומרת, התחלנו מאיזה פנטזיה. ציירנו את בית הספר החלומות שלנו, וממש, זאת אומרת, היה שם ים וכפר אולימפי, ובפנטזיה כמו בפנטזיה. והיום אנחנו הורדנו את זה לרמה של הפרטים, שאנחנו יודעים איזה מרכזים יהיו בבית ספר ואיך להתעסק עם התקציב הזה שכולו נשען היום על הורים, אני יודע בזה. ויש פה, זה סטארט-אפ במובן הכי עמוק של המילה. זאת אומרת, יש פה המון המון סיכון, כי אנחנו מההתחלה אמרנו, הדבר הראשון שאמרו לי אחרים, זה הדבר, זה יקום ויפול אם אתם תחליטו שזה קם. ואני את המנטרה הזאת ממרץ אומרת, בית ספר יפתח בספטמבר 2005, לא משנה מה. זה היה הדבר הכי הכי משמעותי בכל היוזמה הזאת. בייחוד שאתה בונה קבוצה ואתה חייב להעביר את המסר, להאמין בכל הלב ולהעביר את המסר החד משמעי הזה, שזה הולך להיות לא משנה מה. וזה כאילו נגד כל הסיכויים. אנחנו לא מאומנים, ועיריית תל אביב נגדנו, ומשרד החינוך עושה מאמצים מאוד גדולים לטרפד את זה, וזה יקום בסבילהם לא בגלל... בגלל הנחישות הזאת, זה כל המקום של האנרגיה. יש הרבה שאלות שעולות לגבי יוזמה כזאת. בעצם מי שיממן את בית הספר הזה עד וכאשר הוא יקבל הכרה ממשרד החינוך זה הורים. אז בית ספר הוא כאילו ממומן על ידי ההורים, אבל הוא שייך לנו, לאנשים שהקימו אותו, שחלקנו בכלל לא הורים אלא צוות. ויש שאלות של, אנחנו מקימים מקום שמושתת על זכויות אדם, שביניהם הזכות לחינוך, אבל בית ספר הזה בשנים הראשונות הוא מומן מתקציבי הורים, וזה בית ספר יקר. אני אסיים בזה שבאמת זו החוויה הכי משמעותית שעברתי בחיים, ושאני מאחלת לעצמי שאני תמיד ולכם, שנלך אחרי החלומות שלנו.